להיות ערך כזה, סליחה, לא שיתפתי אתכם, אבל יש ערך כזה בוויקיפדיה העברית, ורק בוויקיפדיה העברית, אין עוד ויקיפדיה שיש בה ערך כזה. עוד אחד קטן. אפשר לתרגם. אפשר לתרגם, נכון, אבל לפי דעתי, זה לא באמת, זאת אומרת, יש פה משהו, יש פה איזה פריט מידע שהוא מעניין, אבל אני לא חושבת שהוא מחזיק ערך אישית. אני הצבעתי נגד. אוקיי, מה עם שולט סימן קריאה אחד? סלנג אינטרנטי ידוע. אינציקלופדי או לא אינציקלופדי? מה דעתכם? מה זה המושג הזה? אני לא מבין. אוקיי, שולט סימני קריאה אחד, זה סלנג אינטרנטי בעברית, שמקביל באנגלית לסלנג אינטרנטי שנקרא rules, שזה כאילו חזק, גדול, ענק, מצוין, שולט, זה אמור להיות שולט עם ט', כן? וסימן קריאה. האם האנציקלופדיה היא מילון? זה בעצם, זה מה שאת מציעה, ואני חושב שזה לא. האם האנציקלופדיה היא מילון אינטרנטי? לא, אז שיהיה מילון אינטרנטי. או שיהיה ערך של מילון אינטרנטי. בעיקרון יש מדיניות שאומרת... או שיהיה ויקי מילון, 100%. ויקיפדיה אינה מילון, בשביל זה יש לנו את ויקי מילון. אוקיי, כל מי שרצה להצביע, הצביע, ו... כל מי שחושב ששולט אחד הוא לא אנציקלופדי, אז בפורום הזה כנראה שהרף לגבי מה אנציקלופדי הוא אחרת מאשר בוויקיפדיה העברית. אוקיי, אחרון חביב. אנחנו מחקנים. אנחנו מחקנים בהחלט. אז יש ערך כזה? יש ערך בוויקיפדיה שעבר? טוב. אחרון חביב, פאול התמנון. מי זוכר את פאול התמנון? שידע... ניחש תוצאות באולימפיאדה, לא? במשחקי... באולימפיאדה, אני חושב. לא, בכדורגל. בעיקר בכדורגל, הוא היה תמנון שהיה בגן חיות בגרמניה, לפי דעתי, והוא היה בעיקר טוב לחזות את התוצאות של הנבחרת הגרמנית. במונדיאל, אחד המונדיאלים הקודם, אני חושב, או אחד לפניו. תיכנסי לערך בוויקיפדיה, אני מבין שהוא שם. נכון, הוא אכן שם. ואני חושבת שהוא הצליח, הוא ניבא נכונה 12 מתוך 14 משחקים. אז זה כנראה הביא לו את התהילה הזאת. והתוצאות אומרות 54% בעד להשאיר. אוקיי, אז אני מקווה שנהניתם מהדבר הזה, ואני אעבור לסוף של המצגת שלי. רגע. אז... המסקנה שלי מהעבודה על ההרצאה הזאת זה של אנציקלופדיה שנכתבת באמצעות חוכמת ההמונים, דרושים המונים. או בוא נגיד, זה ברמה מסוימת מה שיכול להרים את המיזם הזה ובאמת לשפר את האמינות. המיימנות שלו. אם אין המונים, זה יוצר הטיות. זאת אומרת, מהבחינה הזאת, זה דומה לסטטיסטיקה. כשהמדגם שלך יותר גדול, אז הממוצע שתחשב הוא יותר קרוב לממוצע האמיתי, וככל שיהיו לנו יותר אנשים בוויקיפדיה שעורכים, אז ההטיות שיש כנראה יהיו יותר קטנות. דבר שני שנהיה מאוד בולט מבחינתי, זה שלעיתים חסרה הקפדה על מקורות איכותיים בדיונים שיש, למרות שכביכול
ויקיפדיה, גם העברית, נצמדת לעקרונות התוכן של ויקיפדיה, אנחנו רואים שבפועל הרבה פעמים הדיונים מתבססים על דעות ואין הקפדה על להביא טענות שהתפרסמו מחוץ לויקיפדיה. דבר שני, דבר שלישי שאני ניתן לראות שהדיונים בתחומים מסוימים הם מאוד סוערים, לפעמים גולשים גם מחוץ לגבולות ויקיפדיה, מגיעים לתקשורת ויוצרים איזושהי תדמית לגבי ויקיפדיה של שהיא לא כל כך אטרקטיבית, שיכולה להרתיע חלק מהכותבים. ולכן מבחינתי גם מאוד חשוב להגיד את הדבר שחסר לנו בויקיפדיה בעברית המון המון תוכן בהמון המון תחומים שהם לא שנויים במחלוקת. לא סביר שאנשים יתחילו לריב איתכם על דברים שתכתבו בתחומים של מדע וטכנולוגיה ואומנות כאילו יש כל כך הרבה על מה לכתוב שהוא לא פוליטיקה, שזה באמת חשוב גם להבהיר שאנחנו רואים, שומעים הרבה פעמים על הנושאים השנויים במחלוקת, ואנחנו לא שומעים על הנושאים שאינם שנויים במחלוקת. דבר אחרון, ושוב אני מזמינה את כולם, אם אתם כותבים בוויקיפדיה על הדברים שמעניינים אתכם, שאתם מבינים בהם, שהם המומחיות שלכם, שהם הניסיון שלכם, שהם התחביב שלכם, וזה נושאים שהם לא קונטרוברסליים, אתם מקבלים זכות הצבעה להצביע גם על הדברים שהם לא תחום ההתמחות שלכם. כי בסופו של דבר מי שמצביע בחלק גדול מההצבעות שראיתם, זה כמו הצבעה שאנחנו עשינו, כן? זה לא שהאנשים שמצביעים שם הם בהכרח מומחים. אוקיי? אז אתם יכולים לערוך בדברים שאתם אוהבים, ולהביע את דעתכם על דברים שהם לא בעיקר חשובים לכם, אבל מי שמשקיע יכול להשפיע. אז שוב חשוב לנו ככה, זה בעצם הסיבה של לקיומנו כעמותה, לנסות ולהגדיל את מגוון ומספר האורחים, התחומים שהם עורכים בהם, וככה לקדם את הידע החופשי ואת ההשכלה בישראל. ואם יש לכם עוד, אם אתם עוד לא מעגלים לטובתנו, אבל אתם כן מאמינים בתרומה של הדבר הזה, אז נשמח שתעגלו לטובה עבור מדינת ישראל. אפשר לומר? כן, אפשר לומר משהו? אני לא הובאה בהרצאה תופעה שכעת נתקלתי בה, ואני חושש מאוד שהיא תלך ותתפשט, ומדובר בשיווק כספי של טלמרקטינג, של אנשים שפונים אל שמות שמופיעים נניח באיזה ספר טלפונים של איזה מוסד, פונים אליהם ומציעים לכתוב עליהם ערך תמורת סכומים אסטרונומיים, של 700-800 שקל לחודש במשך שנה, ורק שייתנו את הסכמתם. ועכשיו, אני מבין שאנשים כאלה, או ערכים כאלה, מוכרחים לציין אותם שזה נכתב תמורת תשלום, אבל בכל זאת יש בזה סכנה, ואני מבקש לדעת איך נערך את המערכת של הויקימדיה לטפל בתופעה הזאת. אז כאמור, ויקימדיה לא נערכת בשום צורה לתופעה הזאת, כי ויקימדיה לא מנהלת את ויקיפדיה. האם הקהילה הוויקיפדית יש לה איזה כן גובשו כללים לגבי הנושא הזה? עד כמה שידוע לי, אין איזושהי הערכות לקראת, בוא נגיד, משהו, זה נשמע, מה שאתה מתאר נשמע כמו איזושהי מערכת שפועלת על מנת לשווק ולקדם אנשים. העובדה היא שנמחקו דווקא מהתחום של האישים, 220 אנשים, אומרת דרשני, מפני שאנשים הללו, אולי מי שכתב את הערך עליהם, קיבל מימון, כסף, תמורת הפרסום הזה. וזה כמובן... אפשר לסמוך על הקהילה שכנראה תסיר את הערכים האלה, אם הם לא בעלי ערך. איך היא יודעת זאת? איך היא... זה לא משנה, אם הוא עלה בתשלום, אבל יש לו ערך, זה לא משנה.
לא, אבל אנחנו מדברים על אנשים שבאופן רגיל לא כותבים עליהם שום ערכים, אלא תמורת... אז תשור. הערך יוסר כנראה. איך? איך מפקחים על כך? אני אגיד ככה, סליחה, צביקה, אם הערך לא עומד בקריטריונים... ברור. אז הערך יעלה לדיון חשיבות, כמעט, זאת אומרת, בדרך כלל. האם הוא ישרוד דיון חשיבות? יכול להיות, תראה, גם אנשים כותבים בתשלום על אנשים שהם לגמרי ראויים, כן? זה לא, מבחינתי, השאלה של האם זה כתיבה בתשלום או לא, היא נפרדת מהשאלה של האם הבן אדם זכאי לערך או לא, אוקיי? עכשיו, הרבה פעמים כתיבה שהיא שיווקית, שהיא פרסומית, רואים את זה בכתיבה, זאת אומרת, היא לא ביקורתית, היא לא תציג צדדים פחות אטרקטיביים של מושא הערך וכן הלאה. הרבה פעמים ערכים כאלה אפילו נמחקים במחיקה מהירה. אם הערך הוא בבירור פרסומת, זה אפילו לא עולה לדיון חשיבות. אז זה נכון שהנקודה שאתה מעלה היא נקודה מאוד מאוד, אני אגיד, בעייתית, ולא רק הקהילה בוויקיפדיה העברית, אלא גם בשאר הוויקיפדיות. שוב, ההצלחה של וויקיפדיה גרמה לכך שהרבה אנשים רוצים להיות שם. ויש אנשים שרוצים להרוויח כסף מלהכניס אנשים לשם. זאת אומרת, זה דורש מקהילת האורחים לחשוב על כללים ונהלים להתמודד עם מצבים כאלה שלא היו באים אם לא הייתה הצלחה. נכון. מה עושים בדיוק? אני לא יכולה להגיד לך לגבי הדבר הספציפי הזה, אבל זה נכון שיש פה בהחלט, יש בוויקיפדיה העברית ובכל הוויקיפדיות סוג של פרצה שקורית, זאת אומרת, אתה צריך לכתוב אם אתה כותב בתשלום, אבל אם לא כתבת שאתה כותב בתשלום והעלית ערך, אנחנו לא חלשים, אנחנו לא משטרה, אנחנו לא יכולים לעקוב אחרי חשבון הבנק שלך, ולהגיד ש... צריך להוריד את הערך, כי הוא נכתב בעצם בתשלום ללא גילוי נאות. אוקיי. קרן? יש אבל מצב, יש מצב... שאין קריטריונים, שאין קריטריונים לסלבריטאים. הקריטריונים שם על הפנים, והם מנצלים בדיוק את הנישה הזאת כדי לקדם בגוגל. אין מה לעשות. סלבריטאים, אין להם שום קריטריון. הוא סלבריטאי, הופיע 10 פעמים באח הגדול, זהו, מכניסים אותו. ומי שהכניס אותו תמורת כסף, כמו שצבי אמר, הוא יגיד, כן, אני בעד, ואז יהיה דיון ותהיה הצבעה, והוא יישאר בפנים. אלא אם כן, כל מי שחושב ש... שוויקיפדיה צריכה להיות... פשוט הקריטריונים, פשוט הקריטריונים, זה הכל. שוב, השאלה של איך לפתח קריטריונים, זה נשמע כאילו קל, אפשר, אני מבחינתי, אין לי טלוויזיה, מבחינתי כל מי שבאח הגדול לא מגיע לו ערך וזהו, אוקיי? אבל יש הרבה אנשים שהם לא אני, אין מה לעשות גם כן. אז מהבחינה הזאת אפשר לקבוע קריטריונים ולהוריד כאילו, להבהיר מה מעל, מה מתחת. אפשר לשנות את הגישה ולהגיד, אנחנו מתבססים אך ורק על מקורות, הגישה בוויקיפדיה באנגלית, למשל, היא הרבה יותר צמודת מקורות, אומרת, אוקיי, צריך שהבן אדם יהיה עליו משהו, לא מספיק שהוא הופיע בתוכנית טלוויזיה, ולא מספיק שסיקרו את התוכנית טלוויזיה, הוא צריך שיהיה עליו דברים מעניינים, ויש גישה שאומרת, אוקיי, פה בוויקיפדיה העברית, זה הולך על הצבעות, לא משנה איזה נימוקים ואיזה מקורות תביא, בסופו של דבר זה יגיע להצבעה, אז תדאג שיהיו מספיק אנשים שחושבים כמוך. קרן, ההמשך למה שאמר דני. רגע, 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 אני רוצה לתת לאסתר את זכות הדיבור, כי ירים... בבקשה, פתח לגבי מה שדני אמר. תודה רבה. רגע. תודה. די באותו עניין מזווית קצת אחרת, אולי התשובות שלך יהיו אותו דבר. אני נתקלתי במקרה של מכר של מכר, שביקש לתקן את שנת הלידה שלו, היה לו ערך, אבל לא היה לו ערך בתור מנהל חברה, מה שהוא היה כשהוא פנה, אלא היה לו ערך בתור שחקן כדורגל בעברו לפני איזה 20 שנה, בהפועל פתח תקווה. ואז באמת התוודעתי לעניין הזה,
של כדורגלנים בכל, אני לא יודעת, קריטריון של ליגה לאומית. יכול להיות שיש לנו קריטריון ספורט, שהראית עכשיו את הרשימה, אוקיי, צריך לבדוק. הייתי אפילו, לי זה מאוד מפריע כמובן, תיקנתי לו את שנת הלידה, בסדר, אבל הייתי אפילו רוצה, אם אנשים מסכימים, או אם את, קודם כל תתייחסי לעניין הזה, כאילו, אוקיי, חצי מהאוכלוסייה שזה נשים לא מתעניינת בכדורגל, ובטח הייתה מבטרת על שחקן של הפועל פתח תקווה מלפני 20 שנה. מעניין אותי אם היינו עושים פה עכשיו הצבעה על, על ערך שכזה, מה היו התוצאות. זהו. אני רק אגיד שכדורגלנים זה אחד התחומים הבודדים שבוויקיפדיה העברית כן הגדירו את הקריטריונים עבורם, ברשימה הקטנה הזאת שהראיתי לכם. כלומר, דווקא לנושא הזה כן התייחסו, וכן, אני צריכה, לא נכנסתי לזה, אבל להעביר ככה קריטריונים, להעביר החלטה כזאת, זה לא דבר של מה בכך, אוקיי? זה דורש דיון במזנון והצבעה בפרלמנט, וזה בהחלט תהליך לא פשוט, ודווקא על זה החליטו. העובדה שכדורגל לא מעניין חלק לא נכבד מהאוכלוסייה, זה כמובן לא שיקול לא לקבל את ההחלטה הזאת. אני אגיד בהקשר אחר, בוויקיפדיה העברית, כידוע, עד כמה שידוע לי, הוויקיפדיה היחידה שיש בה איסור על ערכים של פורנו, אוקיי? ערכים ביוגרפיים, זאת אומרת, על שחקני ושחקניות וסרטים של פורנו. זו החלטה שהתקבלה לפני כמה שנים, ואחת לכמה זמן באים וויקיפדים ואומרים, למה אנחנו הוויקיפדיה הכי שמרנית בעולם, יותר מוויקיפדיה הפרסית, יותר מבאמת... וכל פעם יש איזשהו דיון שעולה בהקשר הזה. זאת אומרת, יש היבטים מסוימים של הקהילה פה, שהוחלט עליהם באיזשהו שלב ככה, וכל עוד זה לא משתנה, זה נשאר ככה. אבל כותבים על פוליטיקאים, זה אותו דבר. קרן, לגבי מה שאמר דני. כן. בואי, אני מאוד מעריך את ויקיפדיה, ואני עדיין קטן בנושא, אז כל מה שאני אומר זה מתוך ערך. המצב יותר חמור ממה שדני אמר, ואני אסביר למה. מכיוון שאנשים שתרמו לעלייה וכולי, מנוהל עליהם ויכוח, לעומת הכלבה קאיה, עלק, או קיריל, נועה קיריל, או כל מיני כאלה. אז בוא שנייה, אני שואל אותך בתור מבינה, בטח יותר מני, אולי יש מקום לעשות בקרב האורחים הראשיים של ויקיפדיה, לגבי אנשים להיות יותר ליברליים, איך קראת לזה? לא מחקנים, ולגבי קאיות וכאלה, כן להיות מחקנים. מה את אומרת על זה? אני אומרת ש... מה שאני ניסיתי להציג פה בהרצאה הזאת, זה שאפשר לבוא ולהתקדש לנושא הזה של החשיבות מהמון גישות, ויש כל מיני היבטים שצריך להסתכל עליהם, ולי יש ביקורת על היבטים מסוימים של איך הקהילה בוויקיפדיה העברית מתנהלת, אבל אני כמוך, אין לי שום סמכות ואין לי שום... איזשהו פרסטיג' או שום דבר כזה בקהילה בוויקיפדיה, ולאף אחד אין, זאת אומרת, גם לא, דוד שי לא יתפרף היום, גם עובד, אף אחד מהאורחים, גם הכי קבועים, במי שעורך כבר במשך 14-15 שנה, אין לו איזה מעמד מיוחד שהוא יכול להגיד עכשיו, אתם יודעים מה? בוא נהיה מכלילנים לנושא הזה ומחקנים לנושא הזה. לא, כל החלטה צריכה להתקבל על ידי הקהילה, זה היופי של הקהילה. זה יש לזה יתרונות, יש לזה חסרונות. זה השאיפה שלי לפחות בפעילות שאני עושה, זה להגדיל את כמות האנשים שמעורבים במיזם הזה, אוקיי? כי בעיניי העובדה ש-20-30 אנשים משתתפים בהצבעת חשיבות ומחליטים על נושא מסוים, האם הוא יהיה בוויקיפדיה,
וכל ההשלכות של זה שאומרות, האם כשאתה מחפש אותו בגוגל, איפה הוא יעלה לך וכן הלאה וכן הלאה, מצער אותי שההחלטות האלה מתקבלות בפורום כל כך קטן ומצומצם, וההרצאה הזאת היא גם בין השאר בשביל להגיד, תראו, בשביל להשפיע עליה, זה המצב, זה הנוהל כרגע בוויקיפדיה העברית. אפשר לבוא ולנסות לשנות את הנוהל, אוקיי? אבל בכל מקרה ככה או כך, גם בשביל לשנות את הנוהל, צריך להשקיע, צריך להיות עורך פעיל, צריך שיהיה לך זכות הצבעה, צריך להבין איך התהליכים האלה עובדים בוויקיפדיה, ואז אפשר לשנות. אוקיי? אני מסכימה איתך שיש פה בעיות, והן קשורות גם לתחומים שונים. עדיין צריך לזכור שיש הרבה אנשים שנועה קירל מאוד קרובה לליבם ומאוד חשובה להם. אני מצד שני גם חושבת שההבדלים בוא נגיד, בקלות שבה מישהו שפשוט השתתף באיזה תוכנית ריאליטי יכול להתקבל, יכול לקבל ערך, כי מדובר עליו הרבה בעיתונות ובכל הרכילות, בוא נגיד. לעומת מישהו שהפעילות שלו נעשתה לפני כמה עשרות שנים, והוא פחות נמצא בעיתונות ובאינטרנט, אז הוא כביכול לא חשוב. אני מסכימה איתך שיש פה, שזה מפריע לי, גם לי זה מפריע. אוקיי? אז אני, השאיפה שלי היא לנסות שיהיה יותר ברור איך אפשר להכניס את מי שהפעילות שלו היא חשובה. פחות הייתי משקיעה אישית בלנסות למחוק את האנשים שהפעילות שלהם בעיניי לא חשובה. כי היא בעיניי לא חשובה, אבל בעיני אנשים אחרים כן. יותר חשוב לי לנסות שאנשים אחרים יבינו שיש עוד אנשים שהפעילות שלהם חשובה, גם אם לא כתבו עליהם במאקו ובוואלה בשבועיים האחרונים. למה שלא תפתחו את זה לכולם וזהו? יש מקום השרתים היום למידע לכולם, מה הבעיה? כפי שהסברתי, בגישה של המחקנים, אם לכולם יהיה ערך, זה כבר לא אנציקלופדיה, אוקיי? מה, וואו, יש לי ערך בוויקיפדיה, יש עליי ערך בוויקיפדיה, אבל גם לאחותי הקטנה יש, וגם לבן דוד שלי בן ארבע יש. כאילו זה נהיה פייסבוק, זה נהיה, אוקיי? זה כבר מאבד את הערך שלו כאנציקלופדיה, כמקור מידע. אני אגיד בהקשר אחר, בכובע השני שלי בעמותה, אני עובדת במיזם של וויקי נתונים. וויקי נתונים הוא מסד נתונים, הוא לא אנציקלופדיה, אוקיי? ולכן אפשר בוויקי נתונים לפתוח פריטים, שזה כמו ערכים, שיש עליהם מידע, על אנשים שאולי לא עוברים רב חשיבות באנציקלופדיה, אבל יש ערך לזה שיש לנו את המידע עליהם במסד נתונים, אוקיי? זה אני עד היום בבריטניקה, נגיד שאני פותח, אני אוהב לדפדף ככה באקראיות. תעשו את זה גם, אם אני נכנסתי לביקי למשהו, שיקפוץ לי עוד איזה ערך ככה בשביל הכיף. אתה יכול ללחוץ על ערך אקראי, אתה יודע. זה אני שם, כן, אבל זה לא כמו שזה קופץ לך. אני לא מכירה את בריטניקה... לא, אני מדבר על בריטניקה דפים. אני לוקח עכשיו, בודק ערך, ופעם, איך היינו עושים? מיד מדפדפים עוד דף, אולי נמצא עוד משהו מעניין. זה צריך... שלמדתי רק בגלל האלף בית, זה די משעשע. זה די אקראי. טוב, אני חושבת שזמננו כמעט לקראת סיום. אם יש עוד שאלות או הערות, אז זה הזמן. תודה רבה. סליחה, לא שמעתי מה הגבת לי על הקפיצת הערכים ככה אקראית. אמרתי שחוץ מללחוץ על ערך אקראי, אין לנו דרך לעשות את זה, כי אנחנו כבר לא באנציקלופדיה שמסודרת לפי האלף בית. אז תעשו משהו, הנה, הבאתי לכם משהו יפה. אבל אפשר ללחוץ על קישורים. לא בלי ללחוץ, כמו שפייסבוק, שהוא רוצה לפרסם משהו, אז כשאתה מדבר משהו נושא, הוא מביא לך כל מיני דברים שקשורים, אתם צריכים לעשות איזה רעיון כזה, כמובן שזה יעלה לכם כסף, אבל אני חושב שזה דבר טוב בשביל הידע של העולם, שאנשים יקפוץ להם דברים נושאים, בלי ללחוץ, כמו שאני לוקח ספר ביד, אני מעביר דף בקלות, ואני רואה ערך חדש, אז גם שיקפוץ לכם סתם, זה הצעת יעילות, ותקחו את זה
ותעשו עם זה מה שאתם רוצים. תודה רבה, היה נפלא. קרן, היו שאלות בצ'אט. היו שאלות, קרן. שאלתי משהו לגבייך, אם רוצים לגבי ויקי נתונים, לשאול דברים, איך מתקשרים איתך? שולחים לי הודעת מייל, למייל שלי. איך המייל שלך? סליחה, לא הבנתי. אתה רוצה לשאול משהו על איך תומכים בוויקי נתונים? אני לא רוצה לגזול מזמנם של אנשים, ומסתבר שחלק גדול, המשפט שאמרת בסוף, עונה על חלק גדול מהבעיות שיש לי, לא ערכיות, המידע, איך אמרת, שחשוב מידע, מקצועי. אני רוצה לשאול אותך על דבר מסוים שנוגע לוויקי נתונים, איך לתקשר איתך, אם אימייל יש לך, קוראים לך המפרסן, איך קוראים לך? קוראים לי קרן שצמן, יש לי אימייל בעמותה, אתה יכול להיכנס לאתר העמותה ולכתוב לי אימייל, ואני אשמח לשמוע איזה רעיון יש לך. עוד הערה קטנה, רציתי להגיד שאם יש פה אורחים, בוא נגיד לא מאוד ותיקים, שיש להם גם שאלות יותר שקשורות לאיך אני יכול לכתוב משהו ולהיות בטוח שהוא כן חשוב או לא חשוב, או איזה קריטריונים או מה שלא יהיה, אז אני וגיתית נשלח לכם מייל אחרי הרצאה עם עוד חומרי הדרכה שקשורים יותר להיבטים הפרקטיים של חשיבות אנציקלופדית. כתבתי ושמו לי חשיבות, מחקו לי או העבירו לי לטיוטה, שאלות שהן יותר קשורות לפעילות העריכה, אז אנחנו ניתן את זה במייל בהמשך. ולזה אני התכוונתי. לא שהיה לי משהו אישי, אבל לזה התכוונתי, בשביל הדעת. בסדר, אז בשמחה, יצרו איתנו קשר אחרי כן דרך המייל. ושוב, תודה לכם שבאתם. תודה רבה, היה מעניין מאוד. קרן, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה.